שלום, אנחנו חדר 300 עכשיו קיבלנו את החדר 315 שאין לנו בים, ואנחנו רוצים לעבור חדר שהוא לא 315. מיד אני מעבירה אתכם חדר אדוני, אבל לפני זה אני צריכה לבדוק מספר חדר, בבקשה. 315. ענבר. אוקיי, על מנת להעביר אתכם חדר שסבירת רצונכם, אני צריכה לעשות צ'ק-אאוט. איזה מפתח בבקשה? אני שמחה להודיע לכם שכרגע יתמלא חדר. את רואה? סטנדרט. חדר 315. זה טוב חדר. בתודה שתעשו במעמד המרחב. חברה, תקשיבי טוב. חופשה אני לא חוזרת לחדר 315. חופשה? שיגעון חלום? אני רוצה פיצוי פה ועכשיו. אני יכולה להציע לך אחת מהאטרקציות פה בחינם. עכשיו. בטח, ושתדעו שזה הטבה בשווי 100 שקלים. לא מגבר. אני אומרת לך, אני אלרגי. האם גברתי מעוניינת בטיול דולפינים במדבר? איך דולפינים במדבר? כן, זה באמת דיון קצת יותר קצר, כי דולפינים לא מפסיקים הרבה זמן. עזבי, אני לא מעוניינת בטיול. את יכולה להסביר אותי אחרת בבקשה? האם את מעוניינת בארוחת גיל במדבר? בוודאי, איזה חדר אחר? מיד אני כותבת. לצערי, אין אפשרותי לבצע צ'ק-אאוט, אז תנסו לעלות במחר בשעה 12. ותודה שתעשו במעמד המרחב. תחושה שהיא גם חלום וגם... סיום.